יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום היום שאני מחכה לו ואני קורא לו ואומר לו, בוא יום, בוא, כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צועדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס אל השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום, שיבוא. לשלום.